done in the open until a limit that you come to the intelligence and the operation details that should not be in the open. And that's why I think what we will do this afternoon, we'll speak about what can be discussed in the open on the main issues about Iran. This is a very complex issue. It is not whether A or B, D or B, not at all. It is a complex issue, and you need a framework to think about it. Can I move to Hebrew? כל דיון בסוגיית הגרעין האיראני חייב להיערך מתוך נקודת מוצא כי לא מדובר בעניין ישראלי בלבד. סוגיית הגרעין האיראני, ושמענו את זה פה מפי השגריר, ושמענו את זה מפי הנשיא אובמה, היא אתגר אסטרטגי ביטחוני ומדיני לקהילה הבינלאומית כולה. ואני מציע שישראל לא תוביל את המערכה העולמית כנגד איראן, תישאר במדרון האחורי, ולא תיקח עליה את האחריות הבלבדית לעצור את איראן מלהפוך למדינה עם נשק גרעיני. יש הרבה מאוד שאלות מודיעיניות שחייבות להתברר בבסיס הדיון על איראן גרעינית. אין לנו את הזמן להיכנס לכולם. הציג פה היום השגריר נגרם פפונטה, שהיה ה-DNI ב-2005, את הקביעה שהוא קבע בזמנו ב-2005, שהאיראנים, וזאת שאלה מאוד חשובה, שהאיראנים מכוונים לנשק גרעיני. Unfortunately, ב-2007 פורסם NIE שכפר בקביעה הזאת, ומאז לא תוקן לפחות בפומבי. אני מעריך שיש איזה דוח סודי, אני שמח שהוא לא הגיע לאינטרנט, אבל הקביעה שאיראן מפתחת או מתכוונת אסטרטגית לפתח נשק גרעיני, היא בבסיס כל הדיון בסוגיית איראן. ואני חושב שכל מי שקובע שאיראן אכן מכוונת אסטרטגית לנשק גרעיני, וזה מתבסס לא על איזה מודיעין סודי של שירותי המודיעין, זה מתבסס על ממצאים של סוכנות בינלאומית, סאבה, IAEA, שבמשך שנים הביאה את כל ההפרות האיראניות ואת כל השאלות שאין לאיראנים עליהן תשובות, לא לדיון ציבורי בישראל ולא לדיון ציבורי בארצות הברית, למועצת הביטחון של האו"ם. והאיראנים נתפסו כשידיהם ופיהם לא הולם את מה שבסוף הם עושים בשטח. וזה מסביר את העובדה שאנחנו יכולים לקבוע ברמת ביטחון גבוהה מאוד שמטרת תוכנית הגרעין האיראנית היא נשק גרעיני. אבל חייבים להבין את האסטרטגיה האיראנית כדי להבין מדוע יש עדיין אנשים שטוענים שאולי איראן לא מכוונת לנשק גרעיני. כי האיראנים הם עם מאוד מתוחכם, והם מבינים היטב באסטרטגיה, והם למדו את הלקחים של צפון קוריאה, של פקיסטן, של לוב, של עיראק ושל סוריה. ולכן הם יעשו את הכל תחת מעטה לגיטימי, לאור העובדה שהם חתומים על ה-NPT, וילכו קדימה עד המייל האחרון. ואת המייל האחרון הם יעשו כשהם יחשבו שאסטרטגית זה לא הכי מהר שאפשר, אלא זה הכי בטוח שאפשר, לפרוץ אל הגרעין. וזמן הפריצה להערכתם חייב להיות קצר ביותר. כי אם הערב יקרא המנהיג העליון לאיראנים, ויגיד להם, לאלה שמנהלים את התוכנית, חברים, אני רוצה את הפצצה שעליה אנחנו עובדים כבר עשור, זה ייקח להם בין שנה, אם אתה מעריך את זה בתל אביב, ואם אתה אנליסט מחוץ לטווח של הטילים במטה ה-CIA, אז זה אולי שנה וחצי. אבל זה הרבה זמן בכל מקרה עבור האיראני. ולכן אסור לנו להתבלבל בין ההבנה האסטרטגית שאיראן הולכת לגרעין צבאי, לבין העובדה שטקטית הם עוד לא עשו את המהלך האחרון. ואיראן תחת האסטרטגיה הזאת הצליחה בעשור האחרון להתקדם בנחישות ובצורה מרשימה, ואתם יודעים מה? בעלות נמוכה של מה שהעולם עשה כנגדה לעבר הפצצה. איראן חצתה את כל הספים הטכנולוגיים, יש לה את כל המרכיבים, אם היא תחליט לצאת לפצצה, להיות עם פצצה גרעינית. ולכן חשוב להחליט, חשוב להבין, שאין משמעות לשאלה מתי לאיראן תהיה פצצה. האם זה ב-2012 או זה ב-2015. לאיראן תהיה פצצה ברגע שהיא תחליט. היום אנחנו פורצים לפצצה,
פלוס זמן הפריצה, ועוד נחזור לזמן הפריצה, הוא מאוד מאוד חשוב כשאנחנו מנסים לבחון איזה הסכם מגיעים עם האיראנים. ניתן להצביע על 5 אסטרטגיות פעולה אפשריות לעצירה, ניטרול או עיכוב משמעותי של התגרענותה של איראן. מסע ומתן, כמו שהתנהל באיסטנבול, בבגדד ועוד מעט גם במוסקווה. מסע ומתן שמטרתו לא מסע ומתן, מטרתו להגיע להסכם שעוצר את תוכנית הגרעין האיראני. סנקציות לא כאלה שהוטלו על איראן עד היום, עד 2012, אלא סנקציות מהסוג שמוטלות עליה ב-2012, שנוגעות במגזר הנפט והאנרגיה, שנוגעות במגזר הפיננסי ובבנקאות, סנקציות שהאיראנים שמים אליהם לב. זה מה שקורה ב-2012, וזה ההבדל בין הדיונים שהיו עד היום, שבהם האיראנים באו בשחצנות רבה, עם דרישות מקדימות מעליבות לפי 5+1, בעצם בשביל להרוויח זמן. ובפעם הראשונה שהאיראנים באים הפעם בצורה יותר רצינית, וזה בגלל הסנקציות היותר משמעותיות, ולא כולן עדיין נכנסו לתוקף. ולכן צריך לשים לב לסנקציות שיכנסו לתוקף בקיץ, ונראה מה הם יעשו לאיראן ולעמדה שלה בהסכם. האפשרות הנוספת היא מערכה חשאית לפגיעה ברכיבי התוכנית. אנחנו שומעים מדי פעם בעיתון על כל מיני דברים שקורים באיראן, אף אחד לא לוקח עליהם אחריות, אבל אנחנו חייבים לשאול את עצמנו ביושר, האם הדברים האלה עוצרים את תוכנית הגרעין האיראני. ואני אומר לכם בעצב, לא מספיק. לא מספיק. ולכן חייבת להיות תוכנית נוספת, שהיא כנראה יודעת לעצור את התוכנית בצורה הרבה הרבה יותר משמעותית, והיא תוכנית של תקיפה צבאית באיראן. כולנו היינו שמחים אם הסוגיה הזאת הייתה נפתרת על ידי שינוי משטר, אבל אנחנו יודעים שהניסיונות לשנות משטר מבחוץ לא צלחו כל כך בשנים האחרונות, בטח לא מול מדינה כמו איראן, ובנושא הזה צריך לחכות שזה יקרה מלמטה. אנחנו אנשי המודיעין מאוד צריכים להיות צנועים בניסיון להעריך מתי יקרה שינוי משטר. הצבאיות ופחות בזרמי העומק של העם שלפעמים המשטר עצמו לא רואה אותה. יש גם אסטרטגיה אחת שלפעמים מומלצת, הרבה מאוד מכוני מחקר בוושינגטון התעמקו בה, חלקם אפילו המליצו עליה, ונקראת בוא נחיה עם איראן גרעיני, עם איראן גרעיני צבאי, ונפעיל הכלה והרתעה כמו שהפעלנו כנגד ברית המועצות. את האנשים האלה בדרך כלל אני שואל, איך אתם חושבים שתוכלו להרתיע או להכיל את איראן הגרעינית כאשר אתם לא מצליחים לעשות את זה מול איראן לא גרעינית? אני רוצה להדגיש שחמש האסטרטגיות לסיכול תוכנית הגרעין האיראני הצבאי הן משלימות זו את זו. הן לא mutual exclusive, להפך, הן תומכות זו בזו ויש ביניהן סינרגיה רבה. כל השילוב בין האסטרטגיות מורכב מתמהיל משתנה של צעדים אסטרטגיים, של צעדים דיפלומטיים, פיקוח בינלאומי, בקרה, צעדים בתחום הטכנולוגי, צעדים תודעתיים וכמובן גם צעדים צבאיים. חשוב להדגיש שהצוות שבראשותי הגיע למסקנה חד משמעית שללא קיום איום אמין בפעולה צבאית, האסטרטגיות האחרות, הסיכוי שהם יצליחו מאוד נמוך. יש פה מעין פרדוקס. כל מי שטוען בפומבי, בארץ ומחוץ עלה, שאין אופציה צבאית, או שהאופציה הצבאית היא מסוכנת ועלותה לא קבילה, עלול להוביל לכך שזאת תהיה האופציה היחידה לעצור את איראן הגרעיני. ודווקא מי שיכין, ואני פה רוצה לשבח את ידידי הרמטכ"ל לשעבר, שהכין לצה"ל אופציה צבאית אמינה. דווקא מי שהכיל אופציה צבאית אמינה, רובוסטית, ייתכן ולא יזדקק לה. כי ללא אופציה צבאית אמינה, ההסתברות להתגייסות העולם לסנקציות, ויותר מזה להבנת האיראנים שנכון לעצור את תוכנית הגרעין ולהגיע להסכם, תהיה נמוכה. אני רוצה לחזור לאסטרטגיה השישית, זאת של חיים עם פצצה איראנית. אנו מעריכים שזה מצב בלתי יציב ומסוכן. בניגוד לטענות, כמו שאמרתי, שנשמעות בעיקר במכוני מחקר בארצות הברית,
מאזן האימה היציב שהושג בין ברית המועצות לארצות הברית לא יהיה המקרה במזרח התיכון. המקרה פה הוא שונה לחלוטין. מדובר במדינה שמובלת על ידי אידיאולוגיה דתית קיצונית, על ידי דת שעודדה והמציאה את פיגועי ההתאבדות, מערכת שקוראת בפומבי למחיקתה של מדינת ישראל מהמפה, והחיבור של מערכת קיצונית כזאת לנשק גרעיני היא מסוכנת. אני לא חושב שהאיראני ישגר את הטיל עם הפצצת הגרעין יום אחרי שהיא תהיה לו. אבל קיימת בעייתיות אדירה בבקרת ההסלמה ויכולת שליטה במשברים שנובעת מהעובדה שבניגוד למאזן בין ארצות הברית לברית המועצות, אין לנו את הקו האדום שהיה בין הקרמלין לבית הלבן. אין לנו את השגרירות האיראנית, כמו שהייתה שגרירות סובייטית בברית המועצות, ובובי קנדי היה יכול להישלח על ידי אחיו הנשיא להרגיע את משבר הטילים בביתו של השגריר דובריני. בין ישראל ואיראן אין בכלל תקשורת. קיים פיתוי מתמיד למכה ראשונה. גודלם היחסי של המדינות שם את הפיתוי הזה בעיקר בצד האיראן. ומי שנחשב היום מנהיג איראני מתון יחסי, רפסנג'ני אמר ב-2001 בדיוק את הטיעון הבא, שישראל היא מדינה שנמחקת בפצצה אחת, ואיראן האסלאמית יכולה לספוג 3 או 4 פצצות. קיומם של סכסוכים רב צדדיים במזרח התיכון, ואיראן לא תישאר המדינה הגרעינית היחידה. יום אחרי שאיראן תתגרען, הסעודים יצאו לאן שיצאו להביא פצצה גרעינית שהם שילמו עליה כבר. ואמר את זה, נדמה לי אתמול, דניס רוס. מי שחושב שהסעודים יישארו בלי פצצה גרעינית הוא טועה. והטורקים והמצרים יהיו הבאים בתור. ומי שבסוף הטיס מטוסים לתוך מגדלים בניו יורק, לא היו איראנים. אתם זוכרים את הלאומיות שלהם. ולכן הזליגה של נשק גרעיני למדינות נוספות ולארגוני טרור היא מסוכנת ביותר. כל אסטרטגיה שישראל תבחר להתמודד עם הגרעין האיראני, בפרט באמצעים צבאיים, תדרוש עמידה תחת 3 עמודים עיקריים שאנחנו צריכים לבחון כל אחד ואחד מהם. א', צורך אסטרטגי עליון, ופחות או יותר הסברתי למה הוא, להגיד שאנחנו רואים בעצירת איראן גרעינית צורך אסטרטגי עליון של מדינת ישראל, שהוא יותר גדול מהצורך, הוא יותר חשוב מהאפשרות לחיות עם איראן גרעינית. אני מצטער שאחד מערוצי החדשות אתמול ציטט אותי הפוך, אבל הסכנה של איראן עם פצצה גרעינית גדולה מהסכנה של מה שיקרה אחרי שתהיה תקיפה צבאית באיראן. דבר שני, אנחנו צריכים להיות מסוגלים לעשות את זה, ואמרתי כבר ואני משבח את היכולת להעמיד אופציה צבאית, ואני רוצה להדגיש את זה, וככל שההרצאה הזאת תתקדם אני אדגיש את זה יותר, צריכה להיות לגיטימציה ומידה הכרחית של תמיכה בינלאומית בפעולה, והפעולה הזאת צריכה לבוא רק אחרי שמוצאו כל האפשרויות האחרות. לאור כל הדברים האלה, מדינת ישראל בדילמה לא פשוטה בין שתי אופציות אסטרטגיות המאופיינות בסיכונים גבוהים לביטחונה הלאומי. וכמו שאמרתי ואני אחזור על זה עוד פעם, הצוות של ה-INSS הגיע לתובנה אסטרטגית יסודית שמחיר פצצה גרעינית איראני גבוה ממחירי הפצצת איראן. אנו גם מעריכים, ושוב בניגוד להערכות שנשמעו בארץ ומעבר לאוקיינוס, שתגובה איראנית אינה כה מסוכנת כפי שהיא מוצגת. אנו מעריכים שאיומי האיראנים לפני התקיפה הם מכשיר הרתעה יעיל ביותר. עובדה, הוא עובד. אך אין לאיראנים לא את כל היכולות המיוחסות להם, ואין להם גם אינטרס להעלות את המזרח התיכון באש. כי הראשונים שיבערו באש הזו זה אלו שיש להם הרבה נפט וגז ועל זה הם חיים. שלא תבינו אותי לא נכון, בוודאות תהיה תגובה איראנית. אך היא תהיה, לטעמי, לאור חישובי האינטרס האיראני, אחרי התקיפה ולא לפניה, היא תהיה תגובה מדודה ובהיקף
שאפשר לספוג אותו אל מול ההישג האסטרטגי של עצירת איראן. אני רוצה להתייחס לנקודה נוספת, והיא הטענה שאיראן תיכנס בחודשים הקרובים, אולי נכנסה, אולי עוד שבועות, לא ברור בדיוק מתי הזמן הזה, לאיזשהו אזור שיקרא אזור חסינות, והוא שצריך להכתיב את עיתוי הפעולה הישראלי. בלי להיכנס לפרטים, הצוות שלי מעריך שעם כל המשמעויות הבעייתיות של כניסת איראן לאזור חסינות, המונח הזה איננו צריך להיות פרמטר מוביל במסגרת השיקולים על תקיפת איראן. חובתנו למצות כל חלופה שלישית, אם קיימת, שאיננה השלמה עם פצצה גרעינית בידי האיראנים או הפצצה של איראן. חלופה שלישית שמשיגה את המטרה, והיא עצירתה של איראן מלהיות עם גרעין צבאי. אנחנו ממליצים למצות בחודשים הקרובים את מהלכי הסנקציות המשמעותיות ביותר שהוטלו ויוטלו על איראן, שנראה שבפעם הראשונה מזה 6 שנים יש להם השפעה על השיקולים וההתנהגות האיראני. יש גם חשיבות למצות את מירב הלגיטימציה לכל פעולה עתידית אם המהלכים הדיפלומטיים האלה ייכשלו. אני רוצה להסביר מה משמעותו של כישלון ומה משמעותו של הצלחה בהסכם מול איראן. שמענו אתמול מראש הממשלה והבוקר משר הביטחון את תנאי המקסימום של העסקה האידיאלית כפי שישראל רוצה אותה. אני חושב שיש גם הסכמים שהם פחות טובים ממה שהציג פה ראש הממשלה ושר הביטחון, אבל הם עדיין הסכמים שמאפשרים לנו למנוע מאיראן מלהיות גרעינית, והם טובים יותר מחלופת הפצצה או מחלופת ההפצצה. ואני רוצה לתת לכם את הפרמטרים האלה, שגם אתם תכירו אותם. זה לא ההוצאה או ההפסקה של ה-20%, חברים. ה-20% זה העז שהאיראנים הכניסו לחדר בשביל שהם יוכלו להוציא אותה. אל תלכו שולל אחרי הדבר הזה. הפרמטר החשוב הוא להוציא את מירב החומר שהאיראנים ייצרו דווקא ב-3.5% או ב-4.5%, שמי שיודע להשאיר ל-3.5% או ל-4.5%, במהירות רבה, אם יש לו מספיק צנטריפוגות, יודע להביא את זה לפצצה. ולכן רוב החומר האיראני צריך לצאת מאיראן, שכדי שאם הם ירצו לייצר את זה, זה ייקח להם 2 לפחות. ו2 זה זמן שיאפשר לקהילה הבינלאומית לעשות משהו עם האיראנים, יפרו את ההסכם ויפרצו קדימה. האלמנט השני שחייב להיות בהסכם הוא העצירה של הפעילות באתר שחפור היטב בהר על יד קום, ובכך לשמוט את התאריך המאיים של אזור החסינות. והדבר האחרון הוא כמובן פיקוח הרבה יותר טוב של הסוכנות לאנרגיה אטומית. האיראנים חתמו פעם על ההסכם, על הפרוטוקול הנוסף, הם נסוגו ממנו ב-2005 או ב-2006, ואנחנו צריכים להבטיח שהאיראנים לא יוליכו שולל את העולם אחרי שהם יגיעו להסכם, על ידי פיקוח הרבה יותר חודרני. הוצאת החומר, סגירת קום, פיקוח חודרני, אלו המאפיינים של הסכם טוב. הנקודה הלפני האחרונה שעליה אני רוצה לדבר, זה כשאנחנו חושבים על תקיפה באיראן, אסור לנו בשום פנים לחשוב על זה כנקודה בדידה בזמן. מי שחושב על התקיפה כאירוע נקודתי, איננו מעמיק ואיננו מרחיק מספיק לחשוב אסטרטגי. חשיבה אסטרטגית נכונה צריכה לשקלל מה יקרה ביום שאחרי ההפצצה, אז על זה כבר דיברתי, יש 2 הערכות על זה, אמרתי מה הערכתי, אבל יותר מכך, מה יקרה בעשור שאחרי ההפצצה. כי חברים, ההפצצה הטובה ביותר, עם המודיעין המושלם, עם הביצוע היוצא מהכלל שחיל האוויר יודע להביא, לוקחת במקסימום, הנדסית ותיאורטית, את תוכנית הגרעין האיראנית, 3-5 שנים אחורה. למה? כי כל מדינה שהיא נמצאת באפס, ויש לה מספיק משאבים, ויש לה מספיק רצון, ויש לה את הידע הטכנולוגי. קחו את שוודיה, את גרמניה, את ברזיל, את ארגנטינה, תוך 3-5 שנים שמות פצצה גרעינית בארסנל. ולכן את ההישג הצבאי המקסימלי התיאורטי הזה, ההנדסי הזה, צריך להעריך, כמו שנעשה במקרה העיראקי, כמו שנעשה במקרה הסורי, שנמצאים היום 5 שנים מהתקיפה, אבל הם עוד לא התחילו לבנות אפילו כלום,
כי מפקחים עליהם, כי הם יודעים שעכשיו כל העולם שם לזה לב, כי סיבות אסטרטגיות כוללות מונעות מהם לחדש את התוכנית. ופה בא לידי ביטוי הנושא והחשיבות של הלגיטימציה. את המערכה הזאת, את המערכה הזאת של העשור שאחרי, מדינת ישראל לא יכולה לנהל לבד. היא צריכה את הכוחות המרכזיים בעולם, ובראשם את ארצות הברית של אמריקה, להיות איתה במערכה הזאת. כאן בא לידי ביטוי החשיבות של הלגיטימיות של הפעולה הישראלית, של ההבנה של העולם, שכל האופציות האחרות מוצאו עד הסוף, וכאשר ישראל פעלה, היא פעלה בסביבה שהיא לגיטימית ביותר לעצירת איראן. שמענו לאחרונה את הנשיא אובמה מתבטא לגבי היעד האסטרטגי של ארצות הברית. אני חושב שזו הייתה התבטאות חשובה ביותר במרץ, שאמרה, כמו ישראל, גם אנחנו לא בביזנס של אכלת איראן, לא בביזנס של הרתעת איראן. אנחנו, היעד האסטרטגי שלנו הוא למנוע, prevention. זה מאוד חשוב, מאוד חשוב. עם זאת, עלינו להיות ערנים ולהבין שיש הבדל גדול בין שתי המדינות לגבי מהו הקו האדום שבו עושים את פעולת הפרוונשן, מתי כל האופציות האחרות אינם רלוונטיות יותר, ומהו הטריגר לפעולה. כי בו בזמן שההיגיון שמנחה את ישראל הוא לא לתת לאיראן בכלל את היכולת לפרוץ קדימה, ולכן המושג אזור החסינות הוא חשוב, האמריקאים אומרים ברגע שהאיראנים יפרצו בפועל, אז אנחנו נפעל. ויש פה שאלות לא פשוטות. האם תדעו שהם בכלל פרצו? האם זמן הפריצה שכבר יהיה הרבה יותר קצר, כי אולי יהיו להם 50,000 צנטריפוגות, ולא 9,000 או 10,000. אולי זה זמן כזה קצר שאתם לא מתארגנים לפעולה. אולי זה זמן כזה קצר שאתם לא מסוגלים להביא את התמיכה הפוליטית לפעולה. ולכן יש פה דיאלוג שהוא דיאלוג מאוד חשוב. אנחנו גם חושבים שאם האמריקאים יפעלו בסוף, אנחנו מאוד ממליצים להם, אם כי אנחנו בעניין הזה מגלים צניעות, זה לא לעשות שוב פעם מהלך של כיבוש מדינה, של החלפת משטר, של טיפול בכל המעטפת האיראני. אנחנו חושבים שתקיפה כירורגי על המתקנים האיראניים היא מספקת. היא מספקת, והאמריקאים יכולים לעשות את זה. חשוב שזה יבוצע גם כדי להבהיר לאיראנים שיש להם עוד הרבה מה להפסיד, כדי לחייל את התגובה שלהם, שתהיה יותר דומה להערכה שלי, מאשר להערכות אחרות. לסיכום, השיח המפורט והגלוי עם האמריקאים יכול לדעתנו להוביל במידה ויש אמון בין המנהיגים, ובפאנל על יחסי ישראל לארצות הברית היה ויכוח בנושא הזה. אבל הוא יכול למצות את האפשרות שאנחנו ממליצים עליה של חלופה שלישית, או לפחות למצות את האפשרות לחלופה שלישית בין פצצה להפצצה. אם לא תעצר התוכנית הגרעינית האיראנית, לא בהסכם, לא במערכה חשאית, ולא באיזשהו פעילות דיפלומטית, אנחנו מעריכים שהפעולה מול איראן תזכה ללגיטימיות הרבה יותר רבה, ולתמיכה אמריקאית ובינלאומית, ביום שאחרי ובעשור שאחרי. אני אומר, ובזה אני אסיים, ללא מעטה לגיטימיות שיאפשר מערכה בינלאומית בעשור שאחרי, יש סכנה שנמצא את עצמנו בוחרים בחלופת ההפצצה, נוסעים בכל מחיריה ומסיימים לבסוף עם חלופת הפצצה עם כל מחיריה. תודה רבה.